אני לא בטוח כמה, מבחינת, אמירת צנזורה היא לא טובה, מבחינה ביטחונית, אתה תחליט על הגבולות, אתה בביטחון מבין יותר ממני. שמע, אני רוצה להתבונן בחזית הצפונית, ואני מודה, אני לא יודע את דרכי. אני הרבה פעמים שאלתי אותך, למה לא ליזום מלחמה שלנו נגדם, לפני שהם ייזמו מלחמה נגדנו. אני אפילו זוכר את המקום הראשון שם ישבנו, שאלתי אותך, זה היה באיזו מרפסת, אם אתה זוכר, שיחה ארוכה, ולא עשינו זאת. והיום. אני דווקא רוצה להתחיל לפני באיזה נקודה, ועד להגיע לשאלה שלך, שאנשים יבינו את הבטריה כולה. תראו, אם ב7 באוקטובר, ביום שבת, ב6:30 בבוקר, זה היה לפני 3 שבועות, אם אני לא טועה, נכון? נכון. בערך 3 שבועות. 3 שבועות כבר פלוס. כן, בפלוס. במקביל להתקפה של החמאס על עוטף עזה, הייתה מתחילה התקפה של החיזבאללה על הצפון. היום היינו נמצאים במצב חמור מאין כמותו. משום שהיינו רואים התנפלות של החמאס, כפי שראינו, היינו רואים 10,000 אנשי קומנדו של החיזבאללה שמומנים... כוח רדואן. רדואן, שהוא מומן בעשרות מונים יותר מהחמאס, נכנס לתוך הגבול הצפוני, שוטף את הגליל, נכנס ליישובים, נכנס למחנות, תופס צמתים מרכזיים, וזה היה בליווי של אלפי טילים ורקטות שיש לחיזבאללה, והיו מצטרפים גם מיליציות פרו-איראניות. היינו במלחמה אזורית שלא היינו יכולים להתגייס ולהגן על עצמנו. זה היה מאוד מקרב אותנו לחורבן הבית השלישי. היה לנו נס. זה שהיה לנו נס וניצלנו, זה לא עולה על הדעת שמדינת ישראל בנויה מניסים. לא יכול להיות. עכשיו, למה היה לנו נס? משום שכנראה לאיראנים לא הייתה שום כוונה להיכנס למלחמה כזאת, משום שהם חששו בזמן הזה, זה יכול גם לפגוע מאוד בהם, משום שארצות הברית כנראה הייתה מתערבת, אולי אפילו מלחמת עולם שלישית, והיו גם עושים את איראן, והם החליטו שזה לא הזמן. יש להם עיתויים שכנראה יהיו יותר מתאים. ולכן זה לא קרה. ואז היה לנו את הזמן לגייס את הצבא לגבול הצפוני, ויותר חשוב מזה, הספינות נושאות המטוסים של האמריקאים הגיעו לגבולנו. ובעצם קיומם פה היום, יחד איתנו, הוא בעצם שומר עלינו מפני מלחמה אזורית שתאיים על קיומנו. אבל לא לעולם חוסן. אנחנו לא יכולים לאורך שנים להסתמך על האמריקאים. המזל שהיום יש לנו ביידן, אני לא יודע מי יהיה מחר, אני לא יודע אם תמיד ארצות הברית תגיע עם מטוסים לגבולנו ותגן עלינו. כלומר, אנחנו צריכים להיות חזקים, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להגן על עצמנו מול האיום הכי קשה שצמח בשנים האחרונות על העורף הישראלי. ואת זה אחרי המלחמה צריך לבנות, ואני מדבר על זה כבר שנים. יצאנו מזה בנס, אסור לנו להגיע לנקודה הזאת שוב. אני שואל... ועכשיו לגבי התקפה, אם תרצה, שאלת אותי שאלה, אם היינו צריכים לעשות התקפה מקדימה... טוב, אני אחזור לעניין של התקפה מקדימה שמטרידה אותי כידוע לך הרבה מאוד זמן. אני רוצה, האלוף בריק, אני שומע מה שאתה אומר, והאמת שאמרת את זה במשך תקופה ארוכה מאוד, אתה ואחרים, האם זה אומר שבעצם, אם מדינת ישראל ניצלה בנס ממה שאתה מתאר, זה אומר שהיינו יכולים להיות באמת בעברי פי פחת, אתה באמת חושב במונחים של חורבן בית שלישי? כלומר, כלומר, חתיכת ארגון מחורבן, סליחה על העברית הצחה שלי, בנוסח החיזבאללה, ארגון טרוריסטי שהפך כבר להיות צבא של ממש, ועוד ארגון טרוריסט אחר, הם יכולים לחלות את המדינה? זה לא רק הם, תקשיב. 10,000 אנשים כאלה שעוברים בגבול הצפון, בדיוק כמו שהחמאס עבר, כי לא היינו מוכנים בכל האזור. אנחנו היינו אדישים, אנחנו הצבא הכי חזק, אלופים זכוכים מדברים על זה בערוצים הגדולים, וכולם אדישים. הם היו חוצים. מה שעשו בעוטף עזה, החמאסניקים... אוקיי, אמרת את זה. עכשיו, הם היו תופסים צמתים, והיו מתחילים לראות אלפי רקטות וטילים, שלא היו מאפשרים לצה"ל להתגייס, רק שנייה. אבל זה לא נגמר בזה. אנחנו צריכים להבין שכתוצאה מזה הייתה התפוצצות אזורית ביהודה ושומרון, עם אלפי טרוריסטים שרצים לתוך היישובים.
התפוצצות בתוך ישראל, עם אלפי ועשרות אלפי קיצונים ימיני, בדואים וערבים שנלחמים, והיינו מוצאים אותנו בכאוס שאין לנו ממנו פתרון. ולכן היינו שם כמעט, הנס הציל אותנו, אנא, אל נחזור לזה בחזרה. ויש לזה תשובות. טוב, אני מיד אדבר איתך על התשובות, אבל לפני כן, גם ענת רוצה מאוד לדעת, וגם אני רוצה מאוד לדעת, אתה יכול להסביר לי מעבר למילה, לאיראנים לא היה באינטרסים שלהם, למה הם לא עשו את זה? כי נניח שהם היו חוצים מכה איומה, לא שווה להם, היה מנקודת מבטם המנובלת לעשות לנו את מה שאתה מתאר? איראן היום נמצאת בהתעצמות אזורית. עצומה. עצומה. הסינים, הרוסים, איתם. הם היום בעצם, הסנקציות כבר לא מפריעות להם. הם רוצים להיות השולט באזור המזרח התיכון. וזה הולך וקורה. וזה הולך וקורה. היום, אירוע כזה שהיה נותן מכת מוות, או מכה מאוד קשה לישראל, עם החיזבאללה והתפוצצות אזורית כוללת, היה לדעתי מביא אותם למלחמת עולם. כי האמריקאים לא יכלו להרשות לעצמם שישראל תתפרק, משום שאם ישראל תתפרק, זה יבוא אחרי זה לאמריקאים עצמם. זה עולם הערבי מול העולם האחר. ומה שהיה קורה, היו נכנסים למלחמה קשה מאוד, כולל פגיעה מהותית ביכולות האיראניות, כולל הכלכליות, שמרוגזות בתא שטח קטן. זאת אומרת... אתה מתכוון לבארות הדלק, כן, נפט הדלק שלהם? והכל, כן. זה היה מוריד אותם שעולה. וכשהם שאלו את עצמם, האם בשביל להרוס את מדינת ישראל, אני צריך להרס גם בעצמי? כנראה מבחינתם זה לא היה העיתוי המתאים, כאחרת. אין לזה שום הסבר. הרי אם הם היו מפעילים במקביל, היינו בבעיה נוראה ואיומה. אני אשאל אותך כמובן לגבי העתיד, אבל לפני כן עוד. יוצא מדבריך שיש לנו בעצם איום גדול על איראן. בעבר לא רצית לדבר על זה, אני אלשין עליך, ומסתבר שהיום, וגם אחרים... כולם מדברים, כולם מדברים. שהבטן הרכה שלהם לא צריך פצצות גרעין עליהם. נכון. אלא לפוצץ להם את בארות הנפט, וזה ביכולתנו לעשות, עם או בלי האמריקאים. כלומר, בעצם אנחנו לא צריכים לפחד מהם. מחר הם כן ירצו להסתכן בזה? לא. מחרתיים ירצו להסתכן? גם לא. הנקודה היא שהיום... ואם כך, למה ההתגרות הזו של החיזבאללה, אם כנראה בימים האחרונים, שקע העניין? תראה, אם תשים לב, החיזבאללה שומרת על מידה. היא לא הכניסה לעוצמות האמיתיות שלה עם הטילים הכבדים, המדויקים, שיכולים להגיע מרכזי אוכלוסייה. שמעת על מיסקלקולציה, נו. הם מבינים שהם צריכים לשמור על איזה קו. הם מסלימים, אבל הכל במסגרת של מה שנקרא צפון מולם. הם עוד לא הגיעו למצב של יצירת מלחמה אזורית כוללת, כי אם הם יראו על גוש דן את הפצצות ואת הטילים המדויקים, אזי אנחנו נמצא את עצמנו במלחמה אזורית. הם לא רוצים להיות שם. אבל צריך לזכור שגם כשהם לא רוצים להיות שם, זה יכול לקרות בלי שהם רוצים. משום שאם, נאמר, הכניסה לתוך עזה לא תהיה מבוקרת וחכמה, יהרגו הרבה מאוד אזרחים בנוסף מה שנהרגו. זה יביא לי פיצוץ ביהודה ושומרון, שיביא לי פיצוץ בישראל. אם אתה רואה שההסלמה צומחת מבלי שאף אחד יתכוון, אני חושב שהיום החיזבאללה עדיין אינם רוצים להגיע למצב של מלחמה כוללת. כי אם היו רוצים, היו עושים את זה בהתחלה ולא עכשיו. הם שומרים על מסגרת מוגבלת. הם מסלימים אותה, אבל עדיין זה מוגבלת. הם לא מכניסים את כל מדינת ישראל לטווח האש שלהם. וזה המצב, אבל זה יכול להסתבר בלי שאף אחד רוצה. חטפו לנו פעם 3 חיילים והתחילה מלחמת לבנון השנייה. ככה זה קורה, ולכן זה לא חדש מי. אבל יש לנו מזל ענק שהאמריקאים נמצאים כבר איתנו. כלומר, גם אם זה יקרה, זה כבר לא מלחמה על קיום המדינה, כי האמריקאים איתנו. אבל לא לעולם חוסן, ואמרתי את זה קודם. לא תמיד האמריקאים יהיו, לא תמיד זה יהיה ביידן, ולכן אנחנו צריכים להיות חזקים להתמודד עם מצבים כאלה. האם אתה זוכר מצב, ויש לנו כבר עוד שאלה, מיד נעלה אותה, האם אתה זוכר מצב דומה, שכוח אמריקאי מסיבי ביותר ניצב על שערנו ופתחנו, במטרה להגן עלינו, שבעבר תמיד אמרנו מאז ימי בן גוריון, תנו לנו נשק, את המלחמה החיילים שלנו יעשו. תראה, מה שהאמריקאים עשו לאורך כל הדרך לטובתנו, זה סיוע באמצעי לחימה, תחמושת, אנחנו רואים את הרכבת האווירית מלחמת יום הכיפורים, שהרכבת הזאת לא היינו יכולים להמשיך להילחם. ועדיין הם לא שלחו לכאן חיילים. ולא, בדיוק. לא היו כאן 3,000 מרינס, כן, נכון. תראה, גם היום ביידן מדבר על כך שחיילים אמריקאים לא ילחמו, וזה בסדר, את החיילים שלהם אנחנו לא צריכים על האדמה שלנו. אבל את היכולת של
אמצעים שצריכים כל הזמן להזין אותם, צריך להבין שהפצצות שיש לנו והטילים הם מיליארדי דולרים. אין לנו את היכולת הכלכלית, הם נותנים לנו את היכולת להמשיך להילחם, אבל מעבר לזה, יש להם את המטוסים על גבולנו. ברגע שיתחילו לראות עלינו טילים כבדים, הם ישתתפו בירי. זאת אומרת, זה נותן לנו הגנה לפחות קיומית, אמנם עם מכות לא קלות, אבל צריך להבין, ואני חוזר פעם שלישית, לא לעולם חוסן, לא תמיד הם יהיו שם בשבילנו. ביידן זה לא מי שהיה לפניו או מי שיהיה אחריו. לפני שניגש לשאלה של אמצעים והגנה וכו' ויכולת התקפה, אנא העלו שוב את השאלה ונשאל את יצחק בריק, את אלוף בריק. יש לנו את השאלה? יש. אני עוד לא רואה אותה, הנה נראה אותה. יופי. תגדילו טיפה זו, זה אלוף בריק. את האלוף בריק הספקתי לקרוא. האם על צה"ל לטפל באיום החיזבאללה באופן יסודי, או רק אם ניגרר בגללם למלחמה כוללת? תראה, היום אופיר כץ שואל את זה. שלום אופיר כץ, אני זוכר את השם משידורים קודמים. כן, שלום אופיר כץ. תראה, היום אנחנו נמצאים בלחימה לא פשוטה בזירה של עזה. אני לא רואה שום טעם ושום סיבה להתחיל לפתוח זירה במקום אחר. צה"ל היום יכול להגן בזירה אחת, להתקיף בזירה אחרת, וזה מה שהוא עושה. בעתיד, בהנחה שנשיג את מטרותינו, ואני מתפלל שאכן כך, שהחמאס והג'יהאד ירדו מהמצבה, זה ייקח חודשים, אולי שנים, מי שחושב שאפשר לתת בום, וגמרנו לא מבין, גם אז נצטרך לשקול בכובד ראש, האם יש מקום לתת התקפה מקדימה למשל? אנחנו צריכים להבין שהחיזבאללה זה לא חמאס. החיזבאללה פרוסים על מאות קילומטרים לאורכה ורוחבה של לבנון. יש להם 150,000 טילים ורקטות, מהם אלפים מדויקים והרבה מאוד כטב"מים. וגם אם ניתן התקפה מקדימה, ותהיה הצלחה ענקית, בואו נגיד 50% מהיכולות הטיליות שלהם הושמדו. נו. עדיין יש להם 75,000 טילים ורקטות שאיתם הם יכולים להמשיך, וזה המון בשביל לתת לנו מכה קשה, אבל ברגע שנתן התקפה מקדימה, סיכוי מאוד גדול שהמלחמה האזורית תפרוץ, זה לא רק יהיו הם. הצטרפו המיליציות הפרו-איראניות בסוריה, באיראן, בתימן ובעיראק. אני עוד משאיר את האיראנים מבחוץ. ההתפוצצות בתוך מדינת ישראל, אמרתי, יהודה ושומרון וזה. זאת אומרת, היום לתת מכה מקדימה, זאת שאלה מאוד מאוד מורכבת. בשביל ללכת על אירועים כאלה, אנחנו צריכים להתחזק קודם. להכין את המדינה ואת הצבא שלנו, מה שלא עשינו 20 שנה, למלחמה אזורית, שנהיה מספיק חזקים, שלא נצטרך את ארצות הברית להתמודד עם המצב הזה, אז גם נוכל לקחת... ואפשר לעשות את זה, האלוף? אפשר. אני הגשתי דוחות שהצבא קיבל אותם, חבר'ה, שלא יהיה אי הבנה. אין היום בין בריק לשר הביטחון, לרמטכ"ל, לאלופים, ויכוח על מה צריך לעשות ומה עם הבעיות. אין ויכוח. אין ויכוח. יש לי עכשיו דוח. בניגוד, חכה רגע, בניגוד לרמטכ"לים הקודמים? בניגוד לרמטכ"לים האחרונים, שהיו חלק מהברוך. מהקונספציה. מהקונספציה. כלומר, גם אייזנקוט, גם גנץ. נכון. גם מי עוד? מה עם כוכבי? וגם. דרך אגב, כוכבי קיבל את הדוח שלי. הסכים ליישם אותו. ולא ביצע. התחיל, אבל בפועל לא ביצע. ואנחנו היום נמצאים עם צוות שקוראים לו שר הביטחון גלנט, הרצי הלוי, הרמטכ"ל, מנכ"ל משרד הביטחון, אייל זמיר, שהיה סגן הרמטכ"ל בזמנו. גם נפגשתי עם סגן הרמטכ"ל אמיר ברם. הצגתי להם את הדוח עם ראשי צוותים שבניתי במשך שנה. הצגנו מה צריך לעשות, הם קיבלו, אימצו והתחילו בעבודת מטה. הם יודעים בדיוק מה שצריך לעשות, את זה יהיה צריך לעשות, ואז יהיה מספיק חזקים. ואז יש לנו מספיק כוח להילחם, ופה אני רוצה להכניס שאלה. כן. שמע, מלחמת 73, באופן הכי אירוני של ההיסטוריה, אירוני כואב, 50 שנים בול, 50 שנה, 53, 23, 73, 50 ו-23, לחמנו נגד צבאות אדירים, המצרים, הסורים, היו כוחות נוספים העיראקים, והיום מול איזה ארגונים, אני לא רוצה להגיד פקקתי ארגונים, אבל ארגונים בסופו של דבר, חזקים ככל שיהיו אנחנו עסוקים ממה שאתה אומר. תראה, יש הבדל... לא משהו עצוב. הציבור צריך להבין. לא משהו עצוב. זה עצוב. הציבור צריך להבין, וכאן מאוד חשוב, הוא כנראה עוד לא יטמיע את זה.
מלחמת יום הכיפורים הייתה מלחמת חזיתות. ב3 ימים אכלנו דם, ואחרי זה יצאנו למלחמה שערה והצלחנו לנצח. המלחמה הבאה, בניגוד לכל מלחמות ישראל, מאז מלחמת השחרור, תהיה מלחמת העורף. זה לא היה מעולם איום כזה על מדינת ישראל, של 250,000 טילים ורקטות בגבולנו שנבנו ב-20 שנה, ואנחנו נרדמנו בשמירה. 3,500 טילים ורקטות וכטב"מים מדי יום למדינת ישראל. מאות אתרי הרס, זה דבר שלא חווינו, ובכלל לא משנה מי עומד מאחורי שיגור הטיל. הוא יכול להיות קוקיון, הוא יכול להיות פלח, אבל הוא לוחץ על כפתור, ומדינת ישראל סופגת כל יום אלפי טילים ורקטות. זה מעולם לא היה לנו, ולזה לא התכוננו. וזה צריך להבין, זה לא הגיבורים של מלחמת יום הכיפור, עכשיו זה האזרחים בעורף, זה המלחמה, זה השינוי, לזה צריך להתכונן, ואנחנו נשארנו מאחור ולא התכוננו כמו שצריך, את זה צריך לעשות ומיד.